מרגע שרואים הפריה זה כבר שלב שאפשר להגיד מזל טוב, אנחנו רואים פה עובר. ואת העוברים אנחנו יכולים להחזיר בשלבים שונים, תלוי לפי שיקולים הרפואיים שמנחים את הרופא המטפל. מספר העוברים שמחזירים אינו מגובה בחקיקה, אבל יש קווים מנחים של האיגוד המקצועי שממליצים על המספר האופטימלי בכל מצב נתון של האישה. ביצית מופרית בדרך כלל מחזירים אותה בהליך כירורגי לתוך החצוצרה. לרוב אנחנו מחזירים את זה בשלבי חלוקה מתקדמים, החל מהיום השני להתפתחות וכלה ביום החמישי. במרבית המקרים החזרת העוברים נעשית ביום השלישי להתפתחות, כשהעובר הוא בין 6 ל-8 תאים. במיעוט המקרים ניתן לדחות את ההחזרה למועדים יותר מאוחרים, בשלב של בלסטוציסט, או למועד מוקדם יותר, יום 2, ויותר נדיר ביום 1, כאשר זה רק ביצית מופרית, וצריך להחזיר אותה לחצוצרה על מנת לחכות את התהליך הטבעי ביותר שאפשר לתת לעוברים האלה. השיקול לגבי מספר העוברים המוחזרים הוא שקלול של מספר גורמים רפואיים שלאורם אנחנו צריכים לקבל את ההחלטה. החל מגיל האישה, ניסיון העבר וגורמים בריאותיים אחרים שיכולים להיות מושפעים מקיומו של הריון רב עוברי. ככל שגיל האישה מבוגר יותר, אנחנו זקוקים להחזיר יותר עוברים על מנת לממש סיכוי מיטבי להיריון.